אל תגידו לא ידעתי, לא שמעתי, ככה מכינים קדה קורדי אמיתי. אז הדבר הראשון שנעשה זה לשקול מים. למה אנחנו שוקלים מים? מספר הגרמים שווה למספר המיליליטר. יותר קל לשקול מאשר למדוד מים. אז מי שאין לו משקל, 3 כוסות חד פעמי פלסטיק, למרות שאני נגד, אבל זה הדבר הכי קרוב לזה. אנחנו רוצים 600 גרם. 600 גרם זה 3 כוסות חד פעמי, או 600 מיל, אם נוח לכם למדוד, בבקשה. אחרי שיש לנו 600 מיל / גרם מים, נוסיף שמרים, כף שטוחה, כמו שאתם רואים, בגרמים זה יוצא 6-7 גרם. יחד עם השמרים אני מוסיף כף קדושה של סוכר לבן, ואני מערבב. כף קדושה יוצא בערך 23 גרם, 22 גרם סוכר, ובינתיים אני אספר לכם, אתם רואים, לא הוספתי חלב, במתכון המקורי, הקורדי, אסלי, חצי מהנוזלים, הכוונה 300 גרם, הם חלב. בגלל שהחלב היום הוא חלב שהוא תכלס 97% מים, אין מה להתאמץ, תשתמשו פשוט רק במים, חשוב מים קרים ומסוננים, לא מים מהברז, או דרך מסנן שיש לכם מתחת לכיור, או איזה בר מים, לא משנה. עכשיו נוסיף קילו קמח. איזה קמח? או קמח רב תכליתי, או קמח לחם. אפשר להשתמש בקמח לבן, פשוט רמת החלבונים, הגלוטן שבו נמוכה, והבצק יהיה פחות אלסטי, פחות ממליץ, אבל אפשרי גם קמח לבן פשוט. חשוב מאוד לנפות את הקמח לתוך המים. אנחנו לא מוסיפים קמח ואז את המים, אלא את המים ואז את הקמח. הניפוי יש לו 2 משמעויות. אחת, הראשונה והחשובה ליהדות קורדיסטן, זה הכשרות. הדבר השני, בעצם פתיחה של הקמח. אין לנו גושים של קמח, אלא אנחנו מקבלים אבקה פתוחה ואחידה, אז לא להתעצל. גם אם אתם לא שומרי כשרות, תנפו, זה נותן אווריריות לבצק. עכשיו מה שנעשה, אנחנו ניצור גומה בצורה הזאת, עד שנראה את המים. יפה מאוד, אתם רואים פה את המים? על המים אנחנו נשפוך את השמן, חשוב מאוד. שמן זית, כל האזור של טורקיה, עיראק, ערי כורדיסטן ביניהם, סוריה, לבנון, ישראל, כל האזור הזה שלנו משתמש אך ורק בשמן זית. רק פה בארץ התחילו להשתמש בכל מיני תחליפי שמן אחרים וזולים כמו קנולה, שלא היו קיימים בימים שהיינו נמצאים עוד בגולה. אז בבקשה, שמן זית, וכמה שיותר איכותי יותר טוב. את השמן אנחנו לוקחים אותו דבר, כוס שיוצאת לנו קצת פחות בגרמים, זה יוצא 170 גרם, ואנחנו שופכים אותה ממש פה, במרכז איפה שהגומה. ודבר אחרון, מלח. את המלח נניח פה בצד, ואנחנו משתמשים בכף מלח שזה 20-22 גרם. אני כותב לכם איך להכין את המתכון באופן ההכנה, גם עם מיקסר וגם עם הידיים, פשוט לקרוא באופן ההכנה. אני עובר למיקסר. למרות שזה ברור, אני מסביר, אנחנו נשתמש בבב לישה, והלישה היא לישה מאוד איטית, אנחנו צריכים לדמות ידיים, אז תמיד ללכת על המינימום של המינימום של המיקסר שלכם. אתם רואים שהמים נמצאים בתחתית המיקסר, יש יתרון לקמח, אנחנו לא צריכים לבוא ולאסוף את הקמח מלמטה לתוך המצק, אלא המים למטה כבר עושים את העבודה שלהם, אנחנו מקלים על המיקסר, תמיד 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 בבצקים, תכניסו את המים ראשונים לקערה או למיקסר, וזהו זה. אתם רואים? צריך לצאת לכם בצק אחיד ודביק, עכשיו ניתן לו שעתיים מנוחה בקערה משומנת, ולאחר מכן נמשיך. וכמו שאתם רואים, קערה משומנת בשמן זית, אותו שמן זית בדיוק שהכנסנו לבצק, מעבירים את הבצק אליו בעזרת קלף או לקקן, מה שנוח לכם. אני משתמש בקלף. אופה. כמו שאתם רואים, הבצק בצק אחיד, אבל דביק. זה בסדר גמור. הכנסנו ונהפוך כדי שיהיה שמן גם מהצד השני. אופה.
זהו. לא נוגעים בו. מכסים, ניילון נצמד ומגבת שעתיים, וניפגש עוד שעתיים. ובזמן המנוחה של הבצק נתחיל לפורר את הגבינה. אפשר לגרד גם עם פומפייה, מה שנוח לכם. אני עובד כמו שהיו עובדים פעם, וזה בצורה הזאת. פעם היו מכינים ג'יבן בבית, היום אנחנו לא עושים את זה. הגבינה הכי קרובה לג'יבן שהיו מכינים בבית זה ג'יבן העיראקי, אבל יש אותו רק בכמה מחלבות קטנות, לא משהו שאפשר להשיג כולם. הפתרון הוא כזה, או גבינת חמת 5% או 16%, מה שאתם רוצים, אני משתמש בזה היום, או מוצרלה פרסקה שאנחנו נגרד בפומפייה ונוסיף לה קצת מלח עם היד. המליחות צריכה להיות עדינה, לא בולגרית, לא גבינה מלוכה, ממש ממש לא, אל תשתמשו בזה, גם לא בפטה, זאת לא הגבינה של הקדה, ומי שאומר שכן, ממש ממש טועה, ובגדול. כמו שאתם רואים, המילוי של הקדה הוא אך ורק גבינה, אין פה תבלינים, אין פה ביצה, זה הכל מאוד פשוט. עכשיו, כל מה שנותר לנו אחרי השעתיים, להוציא את הבצק, תראו באיזה קלות. כל מה שנשאר לנו זה לחלק את הבצק. לפני כן נעשה לזה שתי קיפולים בצורה הזאת. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. אתם רואים, אני מקפל אותו עד שאני מקבל מעין כדור חלק ויפה. אופה, זהו. אתם רואים? מקפלים את הבצק לתוך עצמו, יוצרים כדור גדול. רואים? בצורה הזאת. יופי. עכשיו, כשיש לנו בצק יפהפה שכזה, מתחילים לחלק אותו לכדורים. בעיקרון, הקורדים לא שוקלים, אבל הם מכינים את הכדורים באופן שווה. מי שרוצה קדה גדולים, מחלק את כל הבצק באזור התשע. מי שרוצה בינוני, מחלק את הכדורים באזור ה-12. מי שרוצה קדה קטנים, 15. במשקל זה מאוד פשוט, שוקלים את הכדור של הבצק ומחלקים או ל-9 או ל-12 או ל-15, ואפשר לעשות כדורים שווים. שוב, קורדים לא עושים את זה, אלא עובדים עם היד ככה, ובאמת, אחד יוצא טיפה יותר גדול, אחד יותר קטן. מה שחשוב זה הטכניקה והבצק שיצא נכון. כמו שאתם שמים לב, יש לי חתיכות שוות, אבל לא כדורים. אם אני אקח עכשיו את הבצק וכדרר אותו, אני אפעיל את כל הגלוטן שבבצק ויהפוך אותו להיות מאוד קשה, ויהיה לנו מאוד קשה לרדד אותו, וכמובן לסגור אותו לחתיכות יפות ושוות. הוא כל הזמן יתנגד לנו. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו עובדים עם החתיכות האלה ככה. אנחנו לא מכדררים אותם בכלל. שימו לב, הם קצת דביקות, זה סבבה לגמרי, זה צריך להיות ככה, אחרת לא נוכל לסגור את הקדה. בזמן שאתם עובדים מאוד חשוב לחסות את הכדורים, מניחים אחד פה במרכז, קצת קמח מלמעלה, ופותחים עם הידיים. שימו לב, אנחנו רוצים לפתוח את הבעת מצד אחד, ומצד שני להשאיר פה באזור הזה במרכז מספיק בצק. אז אנחנו פותחים את זה בצורה הזאת, הופכים, אותו דבר מצד שני. אתם רואים? פה יש לי הרבה יותר בצק, פה זה שטוח, לגמרי. מניחים את הגבינה, לא להתקמצן. אתם רואים הקצוות הדקות למעלה. אותו דבר מכל הצדדים, סוגרים בצורה הזאת, מעין כיס. יופי, סוגרים היטב, ככה. אחד. שתיים, ומקפלים פנימה. עכשיו, פה יש לנו הרבה בצק וגם מלמטה, אז אין לנו בעיה. סוגרים פה את החורים, מעתקים טיפ-טיפה עם הידיים, בצורה הזאת, מתמחים, הופכים, מקמחים מהצד השני גם, ואפשר או עם הידיים או עם הארוך, יוצרים צורה של פיטה. רק בזהירות שלא יקרה לכם. זהו, ככה נראה הקדה, פיתה מלאה בגבינה, בואו נעבור למחבת. המחבת צריכה להיות בחום בינוני, לא גבוה ולא נמוך, כמובן מחבת יבשה לגמרי.
בזמן הזה כבר אפשר לרדד את הבצק הבא. לפני שאתם מניחים גבינה על הבצק, להפוך, לסגור את הקדה, לבדוק מה איתו פה גם במחבת, ולהכין, לרדד לפיטה הזאת היפה הזאת שוב, ויכולה לחכות בצד איזה חצי דקה דקה, ואז ברגע שזה מוכן, להחליף. לא לחכות פה ליד המחבת ולא לעשות כלום, אלא במקביל להמשיך לרדד. עכשיו, משהו ששאלו אותי הרבה, למה נפתח לי הקדה ויוצאת לי הגבינה? אחד, הסגירה לא הרמטית כמו שאני עושה. הדגמתי לכם עכשיו צורה של קדה שהכי קלה לכולם, לא בצורת הירח הזאת שגבינה יותר קל לצאת לה. שתיים, ויותר חשוב, שגם בצורה הזאת, אם תעשו את הטעות הזאת, תברח לכם גבינה, והיא מעלות המחבת. חום המחבת לא יכול לעלות, אם זה באינדוקציה מ-1 עד 10, 6.5, 5, באש רגילה זה על הלהבה הבינונית, אבל הגז נמוך. לאט לאט, מה שקורה, אם אתם תעבדו על אש גבוהה, יש עדים שנמצאים בתוך המאפה, שעם מעלות גבוהות רוצים לפרוץ החוצה הרבה יותר חזק. כשאנחנו על מעלות נמוכות, העדים האלה נשמרים על מעלות נמוכות, ולא רוצים לפרוץ החוצה. בינתיים בוא נבדוק, אפשר להפוך. זהו זה, ככה הקדה צריך להיראות, זה הצבע שלו, שתי הצדדים, לאט לאט הכנו אותם. עכשיו, מאוד חשוב, לתת לו מנוחה של דקה שתיים להתקרב. אם לא, לאנשים יישרף הלשון. אחרי דקה של מנוחה, אפשר להתחיל לאכול. ליד זה חייב ז'אז'יק, יש מתכון אצלי בעמוד. איך זה נראה מבפנים, בואו נפתח את זה. איזה פיתה יפה, ערכה ונמוכה, מוכנה מבפנים.